נתן אליהו. שלום לכולם, קוראים לי איגור זילברברג, בן 29 מאשקלון. התחלתי את הקורס לפני כחצי שנה, בגמגום כמעט בכל מילה. אני עדיין נמצא במאמצים לשנות את סגנון הדיבור שלי, ובעזרת העבודה הקשה ובליווי של רצון עז לגבור על המגבלה, הדיבור שלי משתפר. המשימות עוזרות לי לשתף טוב יותר. התחלתי את הקורס בשאיפה מלא להימנע מלהגיד דברים, והיעד היה להגיד מה שאני רוצה, מתי שאני רוצה, וללא שום מגבלה. הקורס ללא ספק גרם לי להאמין ולהבין שאני אגיע ואכבוש את היעד הזה. העיצוב, המשימות והיישומים נהיו חלק בלתי נפרד מחיי. למרות שעדיין משתלט עלי הדיבור הישן, במהרה אני חוזר למשימות, כי אני יודע שזאת הדרך היחידה לנצח את הגמגום. לא זכור לי פעם שעמדתי מול קהל כה רב ומכובד כל כך והצלחתי לדבר. וככל שהזמן עובר אני ממשיך להתקדם, כי ההתמדה, העבודה הקשה, השאיפה ללא הפשרות היא הדרך היחידה לנצח משהו שמהווה משוכה כה גדולה בחיים. לא אשקר ואומר שלא עברתי עליות וירידות בתקופה הזאת, אך במהרה אני חוזר למשימות. כי אם לא ניפול בחיים, איך נלמד לקום וללכת? המשברים והכישלונות הם שבונים לנו את ההצלחה. תודה רבה ליוסי, לדיוויד, לחבריי מקבוצת טיפה, שבנינו קבוצה נהדרת בדרום, קבוצה חזקה ואיכותית. ותודה רבה גם למשפחה, לאמא שלי שיושבת פה. תודה רבה לאיגור, המדריך הבא שלנו.